ועכשיו נאמר שלום ולילה טוב לעורך הדין שמחה רוטמן, שלום לך. שלום וברכה. היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. קודם כל כמה מילים על נאום הנשיא היום שמדבר על אותה מהפכה חוקתית, ומצד שני על הפגיעה בדמוקרטיה. תסדר לנו את הדברים האלה. אני חושב שריבלין מנסה אולי באמת, אולי קצת ללכת בין הטיפות, אני לא יודע אם הוא הצליח, לנסות כן לשמר ממלכתיות. כלומר, מצד אחד, לא להחביא בכלל, והוא השתמש בביטויים מאוד מאוד חריפים, כמו הפיכה, שבעצם תיאר את המהפכה השיפוטית, הוא לא הסתיר, לא את דעותיו מפעם, ובמידה, בהקשר הזה הוא נשאר באותו מקום. ומצד שני, נגד התפיסה אולי שנתפסת בציבור, שחלק מהמהלכים הם כוחניים מדי, או פוגעים בבית המשפט. אני חושב ש... לתקן את המצב, את ההפיכה השיפוטית, את המהפכה השיפוטית, גם הנשיא, גם יושב ראש הכנסת דיברו על זה בצורה מאוד ברורה. חייבים לעשות את זה תוך שימור אמון הציבור בבית המשפט, וזה מעיקר תלוי בשאלה לא כל כך מה יעשו נבחרי הציבור, אלא איך התנהגו השופטים. כאשר השופטים לוקחים את בית המשפט למקום הפוליטי, ראינו את הדוגמאות בנושא הטקס, ממלכתיות, כל הדברים האלו, בסופו של דבר הם אלו שיקבעו אם המאבק הזה על סמכויות הכנסת יפגע בבית המשפט או להפך דווקא יחזק אותו. כן, אז דיברנו על השופטים, בואו נדבר על עוד מרכיב במערכת המשפטית, וזה היועץ המשפטי לממשלה, והביקורת שהוא משמיע היום על אותו חוק צרפתי. אני חושב שזו דוגמה מצוינת בדיוק למה שאני אומר. זאת אומרת, את העמדה המשפטית אתה יכול להציג לתפקידך כיועץ משפטי לממשלה, להציג את העמדה המשפטית, להגיד, זה פוגע בעיקרון מסוים, זה מחזק עיקרון אחר, אני חושב שיש יתרונות, יש חסרונות להציג, וגם אם אתה רואה שיש מניעה משפטית, החוק הוא לא חוקתי, פסל בבג"ץ, להגיד גם את זה, לא להסתיר, זה תפקידך. אבל לבוא ולהגיד, חוק לא טוב, חוק שאסור שיעבור, ביטויים... זו כבר ביקורת שהיא לא משפטית, אתה אומר. זו כבר ביקורת שהיא לא משפטית. האיזון בין הערכים, בסופו של דבר, כל חוק שמאזן בין ערכים, פוגע בערך מסוים, ומחזק ערך מסוים. החוק הזה, במקרה הזה, חוק הצרפתי, ברור שהוא פוגע בשוויון בפני החוק, במידה מסוימת. אם כל אדם רגיל יוגש נגדו כתב אישום, אין תקופת חסד. מצד שני, חסינות לחברי כנסת, גם היא פוגעת בשוויון, קיימת ברוב מדינות העולם. חסינות לראש ממשלה מכהן, חוק הצרפתי, לא סתם, צרפת היא מדינה דמוקרטית, אני פעם שעברה שבדקתי. ובכל זאת, האמירה היא, יש יתרון מצד אחד ליציבות השלטונית, יש יתרון לעובדה שלא מחליפים שלטון אלא באמצעות הקלפי, אלא באמצעות רצון הבוחר. כן. ויש יתרונות לזה. צריך לאזן, ואת האיזון בסופו של דבר קובעים נבחרי הציבור, הכנסת, הריבון, כמו שאמר יושב ראש הכנסת, הם אלו שצריכים לקבוע, ולא פקיד, חשוב ככל שיהיה, כמו היועץ המשפטי לממשלה. עורך הדין רוטמן, בוא נדבר עכשיו על מהלך מאוד חשוב שאתם מבקשים לבצע בימים האלה, וזה לחשוף בעצם את אותם יומנים של שופטי, גם של שופטי בית המשפט העליון, וגם של אנשי היועץ המשפטי לממשלה, של היועץ, של המשנים שלו. איזה מידע יש ביומנים האלה? אם היינו יודעים, לא היינו מבקשים לחשוף, כמובן. זאת אומרת, אנחנו, התירה, ולא התירה, בקשת חופש המידע שהגשנו, התחילה כתוצאה מהתירה, בין היתר, התירה שהגיש אז בזמנו דרוקר, נגד החשיפה, בעד חשיפת היומנים ויומני השיחות של ראש הממשלה. האיזון הזה, בית המשפט בעצם קבע קו איזון חדש, שבו אינטרס הציבור, ואין ספק שקיפות. של שקיפות, גובר על הזכות לפרטיות. בשנייה שנקבע הקו הזה, אנחנו חושבים שמן הראוי שאצל שופטים הוא יהיה אותו דבר, ואולי אפילו יותר, כי בכל זאת נבחרי ציבור, אנחנו רואים אותם יום-יום, את השופטים, אנחנו פחות עוקבים אחריהם בשוטף, וצריך שתהיה שקיפות כזאת אצל השופטים, חשוב שתהיה שקיפות כזאת אצל המשנים ליועץ המשפטי לממשלה, ולכן ביקשנו גם לדעת את היומנים, וגם לקבל את היומנים, וגם לדעת האם הם שוחחו עם שיחות טלפון. עם פוליטיקאים, עם עיתונאים, אולי להשפעה על תיקים מסוימים. כן, ועכשיו אנחנו מגיעים לנקודה אבסורדית בסיפור הזה, שבעצם הסכום שביקשו מכם עבור הפעולה הזו, הנפקת המידע הזה, הוא 18,000 שקלים? לעבור, 18,000 שקלים עבור בית המשפט, 6,000 שקלים עבור המשנים ליועצים המשפטים. 24,000 שקלים ביחד, כדי לקבל מידע. כדי לקבל מידע... שרים, אגב, מקבלים בקשות כאלו כל הזמן, מעולם לא העלו בדעתם לדרוש כסף עבור הדבר הזה, מסיבה מאוד פשוטה. אני מתאר לעצמי ששר שיבקש סכום כסף כזה עבור היומן שלו, מה שיקרה לו בתקשורת, מה שיקרה לו בציבור על הדבר הזה, הוא יצלב מעל כל עץ רענן. כאן בית המשפט משום מה מרשה לעצמו דרישת תשלום מופרכת. אנחנו רואים את זה בתנועה למשילות ודמוקרטיה בתור איזשהו ניסיון להוריד אותנו, להפחיד אותנו. מה שעשינו פשוט, אנחנו חושבים בסופו של דבר, המידע הזה שייך לציבור, פנינו לציבור, עשינו קמפיין מימון המונים, התחלנו אותו אתמול בלילה, עד היום כבר 70%, עד עכשיו, עד השעה הזאת, תוך פחות מ-24 שעות מאז שהעלינו את הקמפיין, 70% כבר מהסכום מומן, בדף האינטרנט שלנו, בדף הפייסבוק שלנו. הציבור בסופו של דבר בא ואומר, אנחנו לא ניתן לכם, למערכת המשפט, להסתיר את, את, את מה שהשופטים עושים, עם מי הם נפגשים, באמצעות הפחדה או
דרישת תשלום מופרזת מהתנועה למשילות ודמוקרטיה, ובסופו של דבר מתגייסים. אנחנו מקווים שאנחנו נסיים את זה באמת בקצב הזה כבר מחר בבוקר, ונוכל לקבל את המידע. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך שבאת אלינו, לילה טוב. תודה רבה.